מקרא מהספר ליקוטי מוהר"ן של רבי נחמן מברסלב, חלק א', תורה ג', תורה שנקראת התורה אקרוקטה. אקרוקטה זה צפרדע, וזה הולך ככה. הנה, מי ששומע נגינה ממנגן רשע, קשה לו לעבודת הבורא. רבי נחמן אומר, מי ששומע נגינה, תכף נסביר מה זה נגינה, אבל מי ששומע נגינה ממנגן רשע, קשה לו לעבודת הבורא. מה זאת אומרת קשה לו לעבודת הבורא? הכוונה שהדבר הזה מקשה עליך לעבוד את אלוהים. וכששומע ממנגן כשר והגון, אזי טוב לו, כמו שהתבאר, ורבי נחמן אומר, אבל אם אתה שומע נגינה ממנגן שהוא ישר והגון, אז זה טוב לך לעבודת הבורא. זאת אומרת, זה מסייע לך לעבוד את אלוהים. וכמובן, הדבר הזה צריך ביאור, כן? הרבה אנשים כבר התחילו להסתבך. מה זה אומר, מנגן רשע? מה הכוונה מנגן רשע? איך זה משפיע עליך? מה, יש פה איזה כוח מיסטי? מה העניין? וגם איך אפשר לדעת? השאלה שתמיד אנשים שואלים, טוב, איך אפשר לדעת מי זה מנגן רשע ומי זה מנגן צדיק? מה, וכי מישהו שנוסע בשבת הוא נקרא מנגן רשע, ומישהו שמתפלל לאלוהים ביום שבת תביא לי את המשיח זה בן אדם צדיק? הרי ברור שלא. התשובה לשאלה, איך אפשר לדעת מי זה מנגן רשע ומי זה מנגן צדיק, התשובה יותר פשוטה ממה שנדמה. כל המנגנים בעולם הם רשעים, כולם, ללא יוצא מן הכלל. מצד שני, גם כל המנגנים בעולם הם צדיקים ללא יוצא מן הכלל, ואני אסביר את העניין. העולם הזה הוא סוג של ניגון. רבי נחמן אומר בתורה אחרת, שכשאדם מחפש את הטוב שיש בכל דבר, שהוא מחפש את החיות של כל דבר, זה נקרא ניגון. מה זה נקרא ניגון? ניגון הכוונה שכל, צירוף של צלילים, וזה הכוונה ניגון. עכשיו שרבי נחמן אומר, מי ששומע נגינה ומנגן רשע, זה יותר פשוט מה שנדמה. רבי נחמן אומר, כאשר אתה שומע שכל מבן אדם שהוא רשע, זה קשה לך לעבודת הבורא. מה זאת אומרת קשה לך לעבודת הבורא? הכוונה שהדבר הזה גורם לך שיהיה לך יותר קשה להתקרב לאלוהים. מה הכוונה לעבודת הבורא? מה, הכי צריך לעבוד את אלוהים? אם צריך לעבוד את אלוהים, אז אלוהים הוא מסכן, כי הוא צריך שיעבדו בשבילו. עבודת הבורא הכוונה להתקרב לאלוהים. הכוונה, אלוהים מצידו לא צריך שום דבר. הכוונה שאתה מצידך, ברמה הסובייקטיבית האישית שלך, שאתה רוצה להתקרב לאלוהים, אז רבי נחמן אומר לך, תדע לך, אם אתה שומע נגינה ומנגן רשע, אם אתה נחשף לשכל שהוא לא נובע מהאחדות של המציאות, הדבר הזה קשה לך לעבודת הבורא. הדבר הזה מרחיק אותך מלהתקרב לאלוהים. ולהפך, אם אתה שומע נגינה, אם אתה מקבל שכל, ניגון, תדר מסוים, קונספט מסוים, צורה חשיבה מסוימת, ומנגן כשר והגון, ומישהו שהניגון שלו כשר והגון, אז טוב לך לעבודת הבורא. הדבר הזה מקרב אותך לעבודת הבורא. בסיפור על הבן מלך ובן שפחה שהתחלפו, שם מסופר שהם ישנו בלילה ביער והם שמעו את הצעקה של בעלי חיים ביער והם מאוד פחדו. ואחר כך שהם קיבלו קצת שכל, אז הצעקה הנוראה הזאת שהם שמעו של בעלי חיים, בכלל הם הבינו שזה ניגון. האיש היער הביא לאותו בן מלך, הביא לו כזה כלי מסוים, שכשהוא שם אותו על כל בהמה חיה ועוף, היא מתחילה לנגן. מה זאת אומרת? מה מהות העניין? העניין הוא שהעולם שלנו זה סוג של ג'ונגל. למה סוג של ג'ונגל? כי הדברים כאן מעורבבים אחד עם השני. הטוב והרע מעורבבים, פעם טוב לך, פעם רע לך. יש פה צעקות מאוד חזקות, יש פה ניגון. בעולם שלנו יש ניגון, יש ניגון של ציפורים. אבל יש שתי סוגי ציפורים. מי שזוכר, בסיפורי מעשיות, בסיפור על הקבצן שהצוואר שלו היה עקום, שם הוא מסופר שיש שתי ציפורים, שכשהן צועקות, אז אתה לא יכול לשמוע את הצעקה, וכולם מתחילים לצעוק בגלל שהציפורים צועקות. ומה שהסברנו שם, שהכוונה היא שכולם נכנסים לדיכאון בגלל הצעקות שיש להם בתוך הראש, הצעקה של הציפורים, הצעקה של השכל. כי בשכל יש קונפליקטים, הציפורים הכוונה הקונפליקטים שיש בתוך השכל, שמצד אחד אדם חושב ככה, מצד שני חושב ככה. הציפורים אלה שרבות אחת עם השנייה,
שלא נמצאות בשלום, הן צועקות והן מכניסות את כולם לדיכאון וליללה ולעצבות. ולכן רבי נחמן אומר שמי ששומע נגינה ומנגן רשע זה גם מוביל לו הרהורי ניוף ועצבות. מה הכוונה? שזה ממשיך אותו אל האחדות ומכניס אותו לעצבות. עכשיו אני רוצה לחדד פה משהו מסוים. נניח לדוגמה, בן אדם נמצא בחיק הטבע, ואז הוא רואה אריה שטורף נגיד גדי, נגיד, אוקיי, נגיד. עכשיו, מצד האמת, גם זה שהאדם ראה אריה שטורף גדי, גם זה נקרא לשמוע נגינה ומנגן רשע. מה הכוונה? מה זה קשור? וכמובן שזה מדובר על כל דבר, אבל היה מדבר בשביל הדוגמה שאנשים הבינו שלשמוע נגינה ומנגן רשע, הכוונה על כל הדברים בעולם. כל הדברים בעולם הם בעצם נגינה ומנגן רשע. כי כאשר האדם מסתכל על האריה שטורף את הגדי, באירוע הזה בעצם מלובש שכל מסוים. כאשר האדם רואה את הדבר הזה קורה, הוא בעצם מכניס לתוכו שכל מסוים. מה לדוגמה הוא מכניס לתוכו? הוא מכניס לתוכו תכונה של אכזריות, הוא מכניס לתוכו תכונה של השתדלות, כל מיני, כי בכל תהליך ותהליך בעולם יש שכל. אפילו שבן אדם רואה מים שמחבים אש, זה גם נקרא שבן אדם נחשף לדבר אכזרי. האדם בעצם שמע נגינה ומנגן רשע, וזה קשה לעבודת הבורא. כי מה הרעיון של עבודת הבורא? הרעיון של עבודת הבורא פירושו להבין שהכל אחד. מה זה נקרא עבודת הבורא? עבודת הבורא פירושו להבין שהכל אחד. עכשיו, לדעת שהכל אחד. עכשיו, ברגע שאתה נחשף לאקטים, להתנהגויות שמבטאות את ההפך של האחדות, זה בעצם מקשה עליך להבין שהכל אחד. ולכן מצד האמת, גם מי ששומע אותי עכשיו, זה גם כנקרא שומע נגינה ומנגן רשע. למה? כי גם אני עכשיו נקרא מנגן רשע. למה נקרא מנגן רשע? כי מצד האמת, הכל אחד והכל טוב. וכאשר הכל אחד והכל טוב, אז יש שתיקה. ושיש שתיקה, אז שתיקה. כי מה שייך להגיד שבן אדם צריך לעשות ככה או ככה, והכל טוב וכל אחד, אז מה שייך להגיד ככה או ככה? אבל לרגע שבן אדם שומע אותי ואני נוקט עמדה, אני אומר, תקשיב, אל תשמע נגינה ומנגן רשע, אני בעצם בזה מדבר שכל של נפרדות. ושכל של נפרדות זה גם נקרא לשמע נגינה ומנגן רשע. עכשיו, העניין הוא שאין מילות מהדבר הזה. זאת אומרת, כל דבר ודבר בעולם, כל צמצום וצמצום, כל מחשבה ומחשבה שיש לבן אדם בחיים, זה הכל נקרא לשמע נגינה ומנגן רשע. כי כל המחשבות הן צמצומים, אתה לא יכול לחשוב על אינסוף. כל מה שאתה חושב עליו, אתה חושב על צמצום, אתה חושב על נפרדות. ולכן, כל הדברים בעולם זה נקרא שומע נגינה ומנגן רשע. ועכשיו, אם צריך להרחיב את זה עוד טיפה, את העניין, אחר כך רבי נחמן נסביר איך בן אדם כן יכול לשמוע נגינה ומנגן רשע ולא יקרה לשום דבר. כי לכאורה, אז מה בן אדם יעשה? בן אדם לא יחיה, לא יהיה קיים. מה יעשה? כל העולם הזה זה ניגון של מנגן רשע. השכל הוא מנגן רשע. השכל של האדם, כשאדם שומע על השכל שלו, זה נקרא שומע נגינה ומנגן רשע. כשהוא שומע על השכל הגדול יותר שלו, לשכל הפנימי יותר, לשכל של האחדות, זה נקרא שומע נגינה ומנגן כשר והגון. אבל אפילו שאתה מקשיב לשכל שלך, זה נקרא, אתה שומע נגינה ומנגן רשע. למה שומע נגינה ומנגן רשע? כי השכל של האדם הוא רשע. למה כל השכל של כל האנשים בעולם, גם השכל שלי, למה כל השכלים בעולם הם רשע? כי השכל, הכוונה שהוא מבדיל בין טוב לרע. מבדיל בין טוב לרע, הכוונה רשע. למה אתה מבדיל בין טוב לרע? למה אתה אומר זה טוב וזה רע? תגיד זה אחד, השכל של האחדות זה גדול יותר. לכן, אפילו בן אדם שמקשיב לשכל שלו, זה גם נקרא שומע נגינה ומנגן רשע. אז מה הפתרון? אז תכף יובא הפתרון. ורבי נחמן אומר, ואני אחדד יותר, אפילו מי ששומע לאלוהים, זה גם נקרא שומע נגינה ומנגן רשע. ואני כמובן שאני לא מדבר על הדתיים ששומעים לאלוהים, כי הם ברור שזה נגינה ומנגן רשע, הם הרי שומעים לשטן, כי אלוהים שלהם זה שטן. אני מדבר על בן אדם רגיל ששומע על אלוהים, מה הכוונה? אלוהים יוצר את המקום ואת הזמן. עכשיו, ברגע שבן אדם חווה חוויה של זמן ומקום, ברגע שבן אדם אומר לפני ואחרי, ברגע שבן אדם אומר ימין ושמאל, הוא בעצם שומע
לאלוהים. למה הוא שומע לאלוהים? כי אלוהים יצר אצלו חוויה של נפרדות בין ימין לשמאל ולפני לאחרי. והוא שומע לאלוהים, אבל גם זה נקרא לשמוע נגינה ומנגן רשע. כי הניגון של אלוהים הוא ניגון רשע. השאלה היא איך האדם חווה את המקום ואת הזמן. האם האדם חווה את זה כדבר אחד, או שהוא חווה את זה כדבר נפרד? ולכן רבי נחמן אמר שכל העולם כולו לא קיים אלא בשביל הבחירה. כי גם המקום והזמן, גם הם קיימים בשביל הבחירה. האם אתה תבחר ותגיד שהמקום והזמן הם נפרדים מזה מזה, או שאתה תבין שבעצם הם אחד. והמהות של הדבר נמצאת בתורה אחרת, בתורת תהילה לדוד, ששם רבי נחמן מסביר שבכל דבר בעולם יש בעצם סם חיים וסם מוות. ובכל דבר בעולם, גם במה שאני אומר, גם במה שאלוהים אומר, בכל דבר בעולם יש סם חיים וסם מוות. ומה זה סם החיים ומה זה סם המוות? אז התשובה היא שכל מה שאתה מבין זה סם המוות. בלי, לא נסבך את העניין. כל מה שאתה מבין בספר שלך זה סם המוות. למה? כי כל מה שבן אדם מבין זה נקרא צמצום. אם אתה מבין, זה צמצום. אתה לא יכול להבין אין סוף. אז לא יודעת, לא יכול. אני לא חס וחלילה אטליסט שאומר שאי אפשר להבין את האינסוף. אפשר להבין את האינסוף. אני אומר שבמחשבה רגילה, שבן אדם אומר, הבנתי מה היה לי אדמה. אם הבנת, תסביר. אוקיי, אז אתה מסביר. עכשיו, ברגע שאתה מסביר, אתה בעצם מגדיר את הדבר. עשית לו גדר, עשית לו גבול. אז בעצם ברגע שאתה חושב שמה שנגיד, נגיד שאני אומר משהו, ומישהו חושב שמה שאני אומר זה נכון, הוא בעצם נאחז בסם המוות. למה הוא נאחז בסם המוות? כי מצד האמת, גם ההפך של מה שאני אומר נכון. אז אם אתה חושב שרק מה שאני אומר נכון, אתה בעצם נאחז בסם המוות. אתה צריך להבין דרך ההבנה של מה שאני אומר להגיע לשכל גדול יותר, ששם תבין ששני הדברים נכונים, ושמה שאני אומר זה רק אחד מהצדדים של המטבע, לדוגמה. אבל אנחנו נסביר שבדברים של הצדיק חייב להיות סם המוות. גם במה שאלוהים אומר יש בזה סם המוות. למה סם המוות? כי כל השכל האנושי הוא סם המוות, כל השכל. שלא יהיה ספק, כל השכל ושם המוות, כל העולם זה חלל תמורות, ולמה? כי, ולמה יש באמת שם המוות בדברי הצדיק? רבי נחמן אומר, כדי לתת קיום לעולם, כי אם הכל היה באחדות מוחלטת, בכלל לא היה שום עולם. אז לצורך קיום העולם, לשם כך יש את הצמצום, ובגלל שיש את הצמצום, עכשיו הצמצום עצמו, הוא יכול להתפרש אצלך כשם חיים, אם אתה מבין שהוא ביטוי של האחדות, ואז הוא אפילו יותר טוב במרכאות מהאחדות, או שהוא מתפרש אצלך כסם המוות, אם אתה בעצם חושב שהוא נפרד מהאחדות, או שבכלל לא יודע שיש אחדות. וזה הולך, ואם אנחנו נרחיב את זה עוד קצת, לעוד היבט מסוים, אנשים לדוגמה שהולכים לפסיכולוגים, רבנים, יועצים, כאלה ואחרים, ואני ארחיב עוד יותר ואומר שמצד אמת כולם הולכים לפסיכולוגים. זאת אומרת, מספיק שאתה חושב משהו שפסיכולוג כלשהו חושב אותו, זה נקרא שהלכת לפסיכולוג. כל צורת החשיבה של הפסיכולוגים, אם אתה חושב אותה, זה נקרא שאתה הולך לפסיכולוג. עכשיו הרעיון הוא שכאשר אתה שומע עצה מפסיכולוג לדוגמה, שהוא עצמו לא הצליח לטפל בחרדות של עצמו, אז זה יוצר אצלך חרדות. למה זה יוצר אצלך חרדות? כי הפסיכולוג לוקח את החרדות שלו ומלביש אותם עליך. עכשיו האדם אומר מה זאת אומרת, אבל זה לא, הוא לא מלביש עליה את החרדות שלו. עכשיו, למרות שאדם לא מבין את זה, אבל בתת מודע של האדם, אפשר לנתח את זה, לא ניכנס עכשיו לנתח, אבל הרעיון הוא שכל עצה ועצה שמישהו נותן לך, בתוך כל דיבור ודיבור שאתה שומע, בתוך זה מולבש הפנימיות השכל של מי שדיבר איתך. עכשיו, ברגע נגיד שבן אדם שומע עצה, ובן אדם שעוד הוא יגיע לשלמות, אז הוא בעצם מקבל שכל של שיגעון. שזה בעצם כל בני האדם בעולם, רוב בני האדם בעולם. עכשיו, שזה נקרא שומע נגינה, מנגן רשע. ברגע שאתה מקבל את צורת החשיבה, ברגע שאתה נגיד שומע איזה ויכוח פוליטי לדוגמה, זה נקרא לשמוע נגינה, מנגן רשע. למה לשמוע נגינה, מנגן רשע? כי אתה שומע ניגון, אתה שומע צורת חשיבה של אנשים רשעים. למה אנשים רשעים? כי כל הוויכוח שלהם הוא בא מתוך שכל של נפרדות. אז אתה שומע עכשיו את שני אנשים שמתווכחים באיזה ויכוח פוליטי, אתה בעצם שומע נגינה שנובעת מסכל של נפרדות. אז מה אתה מכניס לך לתת הכרה? את הסכל של הנפרדות. נגיד שאתה לומד תורה בבית כנסת,
מה אתה בעצם עושה? אתה שומע נגינה ומנגן רשע. למה מנגן רשע? כי כל המהות של התורה, כי מי כתב את התורה? השטן יחד עם משה, ביחד השבו כתבו תורה. למה השטן עם משה? כי זה הסדר של הנפרדות.